נעים מאוד. שמי נאוה שקד, כפי שהוצגתי. אני אספר לכם שתי מילים על עצמי, ואז נגלוש ונגלה עולם שאולי מוכר לחלקכם, אבל בטוח לא לכולכם. יש לי דוקטורט בבינה מלאכותית מאוניברסיטת ניו יורק. ההתמחות שלי היא בעיבוד שפות בעזרת מחשב, הכוונה היא לספיץ' ולטקסט. ההתמחות כוללת את כל הנושא של ממשק אדם מכונה במובן של שפה טבעית. זה משהו שאנחנו חווים יותר ויותר היום, אנחנו נדבר. אנחנו, עבדתי במחקר הרבה שנים ואחר כך עברתי לתעשייה, אני יועצת טכנולוגית לחברות. אני אצטרף לסגל שלכם בשנה הבאה, אני מלמדת היום באפקה, ואני מקווה שאני אפגש לא רק בהרצאות האלה, אז בואו נתחיל. על מה אנחנו הולכים לדבר היום? אנחנו נמצאים בעולם שמשתנה כל הזמן, אנחנו בעצם בעיצומה של המהפכה השלישית, המהפכה הטכנולוגית, ואנחנו בשני עשורים האחרונים נמצאים במה שנקרא מהפכה טכנולוגית המידע והתקשורת. אנחנו נדבר על השינוי והאתגר, אנחנו נדבר על נכסים חדשים שנוצרו בין טכנולוגיה לבין ממשק למשתמש וחוויית לקוח. אנחנו נדבר על תחום NLP, Natural Language Processing, שבעצם בעזרתו אנחנו ממציאים מחדש את היחסים בין הטכנולוגיה, את התקשורת בין הטכנולוגיה לאדם, שהיא מאוד מאוד קריטי להצלחתו של כל מוצר. נדון בנושא של ממשק אדם מכונה, שהוא בעצם נושא מולטי-דיסציפלינרי, שנוגע בכל קצוות, בכל התחומים שאתם מכירים, מהתכנון הטכנולוגי והתכנותי של מערכת, דרך הדרישות היישומיות והאפליקציות, הפלטפורמות, ועד לדיזיין, לתכנון הממשק למשתמש, ולבסוף כל הנושא של הדרישות השיווקיות, כי אתם יודעים טוב מאוד שמוצר יכול להיות נפלא, אבל אם התוכנית העסקית שלו לא טובה, או הדרך שבה אנחנו מביאים אותו לצרכנים שלנו, הכל נופל. בעצם יש כאן ראייה הוליסטית של כל הנושא הזה, ואנחנו ננסה לעבור עליה. אז אנחנו מדברים על השינוי ועל האתגר. מה השתנה בעצם? מה השתנה בעולם שלנו? אני קוראת לזה, אנחנו אבל מדברים על טכנולוגיה, באספקט של טכנולוגיה. קודם כל, צרכי השוק שלנו השתנו. דברים קורים, אתם יודעים, היה סלוגן כזה כשהיינו קטנים, אולי לא אתם, אולי אני, מהר יותר, חזק יותר, גבוה יותר. זה היה תוכנית ספורט והיו אומרים מהר יותר, הכל צריך להיות מהר יותר, חזק יותר, גבוה יותר, מוצלח יותר. השוק שלנו הוא שוק דורס בהרבה מובנים. הצרכים שלו כל הזמן מתקדמים ואנחנו צריכים להיות בקצב אחד איתו. הדבר שהשתנה זה כמובן שהטכנולוגיה חייבת לתמוך בצרכים המשתנים האלה. כל טכנולוגיה צריכה להיות זמינה בכוח גדול יותר, אם אנחנו מדברים על תשתיות מחשוב וכולי, אנחנו נפרט את זה, אבל כל הטכנולוגיה מתאימה את עצמה לאותן דרישות שוק משתנות, כאשר אנחנו מדברים על פיתוחים מהירים, על זמינות, על נגישות, על time to market מאוד חזק. ולתוך זה נכנס הגורם השלישי, שבעצם הוא דרישות המשתמש וכל חוויית המשתמש, שהיום מהווה שיקול מאוד רציני באיך שאנחנו, המהנדסים, מתכננים את האפליקציות, המוצרים או הפלטפורמות. כבר מההתחלה אנחנו צריכים לקחת בחשבון את הסוף, אוקיי? אנחנו לא יכולים לתכנן משהו אפילו ברמת המנוע שלו, בלי שאנחנו יודעים בדיוק איך ישתמשו בו, ואיך אנחנו מצפים שהלקוח שלנו, המשתמש שלנו, ידע למקסם את השימוש במוצר. היום השוק שלנו הוא צעיר הרבה יותר, הקהל, הסגמנט שאליו אנחנו מדברים, הוא צעיר יותר, הוא תובעני יותר. אנחנו מדברים על ציפייה של מערכות שיהיו אינטליגנטיות, שיבינו, שתהיה אינטראקציה, האינטראקציה צריכה להיות חכמה, מובנית, אינטראקטיבית ורב ערוצית. אני לא יודעת אם זאת מילה שאתם מכירים, רב ערוציות זה אחד הפקטורים החזקים ביותר שמשפיעים היום על תכנון של מוצרים. קרה עוד משהו. השילוב הזה בין מחשוב לבין טלקום, שהיו פעם שתי תשתיות נפרדות, ופתאום היום הם תשתית אחת, שהביאה לפיתוח הן של
האינטרנט והן של הסמארטפון, שינו לגמרי את הדרך שבה אנחנו חיים. זה מציאות, זו המציאות המשתנה שלנו, והיא משתנה בקוונטות של, של ימים, אוקיי? אנחנו פותחים כל יום את העיתון, אנחנו מגלים על עוד התקדמות ועוד דרגה ועוד שדרוג ועוד משהו חדש ועוד יכולות מוגברות. שאנחנו מדברים על איך שאנחנו מדברים אחד עם השני, איך אנחנו מתקשרים אחד עם השני, איך אנחנו קונים ומוכרים, איך אנחנו מפרסמים, איך אנחנו מתקשרים, ומאיפה אנחנו לוקחים את האינפורמציה, איך אנחנו נותנים את האינפורמציה, איך אנחנו מקבלים את האינפורמציה. כל השילוב הזה, החדש, שלא היה, שנוצר בעשר שנים האחרונות, הוא משפיע לגמרי על כל התכנון של הטכנולוגיה, על היישום שלה, וכמובן על כל הדרך שבה אנחנו מביאים אותה למשתמש, מגישים לה אותו, ורוצים להביא לו את זה בצורה כזאת שהוא ידע להפיק ממנה את התועלת, להשתמש בה בצורה נכונה, חכמה. מה רוצים משתמשים? מה רוצים לקוחות, משתמשים? נראה לי שאתם די תוכלו להתחבר לעניין הזה מהמקום האישי שלכם. הם רוצים פתרונות מהירים כאן ועכשיו. לדור הזה אין סבלנות. הוא רוצה עכשיו, דחיית סיפוקים אפס. אני יודעת, יש לי בבית. אנחנו מדברים על חוויה קצה לקצה. אנחנו רוצים קצה לקצה. אנחנו לא רוצים לקבל פתרון טכנולוגי שאנחנו צריכים אחר כך לדעת. עוד אני מקבל איזושהי אפליקציה שאני רוצה, אני רוצה להוריד אותה בקליק. אני לא רוצה להשתמש, זאת אומרת, ללכת שתהיה לי פלטפורמה ואחר כך אני צריך להריץ אליה משהו. אני רוצה לעשות קליק ולהוריד את האפליקציה. אני רוצה שהמינימום customer effort, מינימום מאמץ. אני רוצה שמישהו יבין מה אני צריך, מה אני רוצה. יש לי זמנים, אני עומד בדדליין פה, אני לא יכול עכשיו להתעסק עם, עם מוצר שלוקח הרבה מאוד זמן לטפל בו ולקבל אותו. אני רוצה גם פרסונליזציה, אני רוצה שהמוצרים שאני משתמש בהם בתור לקוח, בתור יוזר, הם יהיו בשבילי, בשביל הסגמנט שלי, בשביל סוג השימושיות שלי, ואולי אפילו ברמה הפרסונלית האישית, חבר'ה, ברמה הפרסונלית האישית, שיקיר אותי, הטלפון שלי, שיקיר אותי, שיקיר את הקול שלי, את הקול הביומטרי שלי, שידע את הפנים שלי, ולא של מישהו אחר, שאף אחד לא יוכל להשתמש במערכת שלי. כשאני מתקשר לאיזשהו מקום, אני רוצה לדעת שאני יקירו אותי עם הדאטה שמשוייך אליי, ויפיקו מהם תועלות, יפיקו מהדאטה הזאת תועלות, אוקיי? אני רוצה ליצור מערכת שבה אני משתמש בכל מה שאני יודע ומגיש את זה ללקוח בצורה האולטימטיבית. אני רוצה גם שיזמו, אני רוצה שהמערכת היא תהיה מערכת שלומדת. לא סתם תכנתתי או עשיתי או בניתי והכלי עכשיו רץ. לא, אני רוצה שזה תהיה מערכת לומדת. אני רוצה לתת דוגמה, מערכות GPS. המערכות הראשונות היו מערכות שבהן הורידו את המפות ובזה זה נגמר. אוקיי, היה GPS, מי שהיה לו איתורן, קיבל מאיתורן איזשהו GPS, אבל GPS היה, אי אפשר היה לשנות אותו, אוקיי? אם היית רוצה לחדש אותו, היית צריך ללכת לחברה, להוריד עוד פעם את הסט מפות, וזה זה נגמר. מה שווייז הביאו למשחק הזה, זה היה משהו שונה לחלוטין. הם אמרו בעצם, רגע, אני לוקח את הטכנולוגיה של ה-GPS, אבל אני שם עליה יישומים שהם הם, הם, הם קודם כל אינטראקטיביים. אני יכול לשנות, המערכת שלי מתעדכנת כל הזמן, אני נותן לאדם מידע בזמן אמת, אני לא, זה לא זה מה, היום עכשיו יש פקק כזה או אחר, אז אני משנה את ההמלצות שלי, אני גם משנה את ההמלצות שלי לפי ההרגלים של אותו אדם שמשתמש במערכת. כמובן שנכנס האינטרפייס של הוויס, זה פתר הרבה מאוד בעיות שאני יכול לדבר את הכתובת ולא רק, או את היעד שלי, וכשאני נוהג שזה הרבה יותר בדיחותי. בקיצור, מסביב לטכנולוגיה הזאת של GPS צמחו המון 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 סיילוז, המון המון ממשקים שהם נותנים שירות כדי לאפשר ולהביא את הטכנולוגיה הזאת בצורה שהיא נכונה יותר, שהיא מושית יותר, וזאת הסיבה שווייז הצליחו כל כך. הם הביאו משהו אחר לחבילה. מה שאני טוענת, שיש קשר מאוד מאוד צמוד בין הנושא של user interface ו-user experience,
לבין הטכנולוגיה. יש הרבה מאוד מקרים של טכנולוגיות טובות, מנועים טובים, יישומים טובים, שנפלו בממשק המשתמש. אוקיי? יש הרבה דוגמאות לכך, אני לא אכנס לזה עכשיו, אבל אחד הדוגמאות המפורסמות זה כשסינמה סיטי, לדוגמה, הפעילו מערכת שבאה לפתור את הבעיה, שאני רוצה להזמין סרט, אבל יש 24 בתי קולנוע, אני לא רוצה לשבת ולהמתין עכשיו, כולה אני רוצה להגיד, אני רוצה ללכת לאיירון מן ביום שישי בשעה 10. מאוד פשוט, נכון? המערכת שהם פיתחו הייתה מערכת שהייתה מבוססת גם על וויס וגם על הקשות. הבעיה הייתה שהם בנו אותה בצורה כזאת שהממשק למשתמש היה כל כך גרוע, שאנשים לא רצו להשתמש במערכת. ואז זה לא משנה שהמנוע זיהה את מה שאמרת ב-100%. ברגע שלא היה נעים לאנשים לעשות אינטראקציה עם המערכת, המערכת נפלה. לא היה לה זכות קיום. זאת הטענה. טכנולוגיה ו... ממשק המשתמש הם משהו מאוד מאוד קשור. ואנחנו מתמודדים עם האתגר איך להשתמש בטכנולוגיה הזאת ועדיין לשמור את הלקוחות שלנו קשובים, מעוניינים וצורכים. אוקיי? לא, אנחנו לא יושבים פה לשם שמיים. בסך הכל, מעבר לתיאוריה, בפרקטיקה, אותם מוצרים שאנחנו כמהנדסים מתכננים צריכים לצאת לעולם ושיהיה להם זכות, בזכות עצמם. אוקיי. שאלו אותי פה חבר'ה, אז מה זה Natural Language Processing? למה בדיוק זה שייך? אז בואו אני אסביר ואיך זה מתקשר לתוך החבילה הזאת. קודם כל, מה זה שפה, Natural Language, שפה טבעית. מה זה שפה טבעית? זה שפה שאנחנו כבני אדם מייצרים. איך אנחנו מייצרים שפה ותקשורת? בעזרת האמת יותר מטקסט, ספיץ', אנחנו עושים את זה גם ברמת האינטונציה שלנו, אוקיי? גם ברמת האמוציות. אנחנו מייצרים איזה שהם messages, אוקיי? אנחנו מייצרים איזושהי תקשורת. עכשיו, השאיפה שלנו, שגם המכונה תדע, אנחנו ניצור ממשק בין אדם למכונה, שהוא ידע לסמלץ או להיות דומה לממשק אדם לאדם. זאת השאיפה בעצם. זאת השאיפה. ולכן באו כל הטכנולוגיות האלה שתומכות בעיבוד שפה טבעית, אמרו, אוקיי, אני מדברת למכונה, אם היה שם בן אדם, הוא היה מבין אותי, אני רוצה לראות שבעצם NLP מדברת על שני תהליכים. אחד, איך אני מאבד שפה, כלומר, אני שומע טקסט, אני שומע ספיץ', אני מקבל משהו כתוב, אני שומע איזשהו, משלב את זה עם אינטונציה, עם אמושן, איך אני יודע לבנות מכונה שמבינה ויודעת לאבד את האינפוט הזה, אוקיי? אם זה, אנחנו נעבור על התחומים, אבל לדוגמה, זיהוי דיבור. אם אני מדבר, איך המכונה יודעת להבין את מה שאני אומר, להבין במרכאות, כי היא לא באמת יכולה להבין, אבל היא יודעת לתת איזשהו עיבוד לאינפוט הזה. הצד השני הוא אני רוצה ליצור שפה. הכיוון השני, אני רוצה ליצור את השפה חזרה לאדם, אני צריך להנחות את המכונה, רבותיי, המכונות זה מחשבים בעיניי, אוקיי? אני קוראת להם מכונות, מחשבים או המכונות הם חכמות עד גבול מסוים שלא לומר טיפשות, זה 0 או 1, מה שלא הכנסנו פנימה לא יצא החוצה. אוקיי? השינוי הוא כמובן שאנחנו מתכננים היום מערכות שהן לומדות. זאת אומרת שמשהו הכנסנו פנימה, הוא גם משמש לאינפוט הבא, ויש איזושהי אקיומילציה של דאטה שמעשירה את התובנה של המכונה, אבל עדיין, אם לא ניתן את הדאטה הזה, המכונה לא תלמד בעצמה ולא תדע. לכן, מה אנחנו שמים, החוקים, התוכנות, האלגוריתמים שאנחנו שמים, הם האלגוריתמים שיקבעו את הצלחת העיבוד. ובשני השבילים המקבילים האלה. אז אני רוצה רגע לדלג על זה ואני אחזור. כשאנחנו בני האדם, אני רוצה להעביר מסר. אני רוצה להעביר מסר למישהו אחר. יש לי איזשהו רעיון בראש, נכון? יש לי איזשהו רעיון בראש. ואני מייצרת איזושהי אמירה, יכולה להיות אמירה, כתובה או אמירה בקול, אני מייצרת אותה, והשומע שלי, השומע, הוא עושה איזושהי אנליזה על מה שאני אמרתי או כתבתי. הוא עושה אנליזה בעזרת המודולים שנמצאים במוח שלנו, הוא יכול לעשות איזשהו פרסינג של מה שאמרתי, לנתח את זה מבחינה סמנטית. אם אני אמרתי משהו, אתם יודעים, הנשיא של ארצות הברית יגיע לביקור.
לא אמרתי איך קוראים לנשיא, אבל מכיוון שבקונספציה שלנו אנחנו יודעים מי הנשיא עכשווי, מי שיש לו כמובן ידע כללי, אז אנחנו נדע שזה לא קלינטון, אלא פעם זה היה קלינטון, אבל היום זה אובמה. ואז אנחנו נדע להבין את המשפט בעזרת המודולים שיש לנו במוח. תחשבו לעשות אפילו דיסאמביגואשן, שהכוונה היא פתרון עמימות, אם יש שתי אפשרויות, איך אני יודע לפתור ביניהם, ולקבל החלטה מה נכון. כל הדבר הזה שנעשה באופן כל כך פשוט במוח שלנו, עכשיו צריך לעשות על ידי המכונה. למכונה צריך להיות מודול שעושה את הפרסינג של מה שאמרנו, או מה שכתבנו, או האמוציות שלנו, אוקיי? הוא צריך לדעת למשל שאם אני מדבר, זה דוגמה, כן? אבל אם אני מדבר בפיץ' גבוה, אז אולי זה סימן, אולי האקוסטיקה מפנה לאיזשהו אמוציות מאוד מאוד חזקות. אז אני רוצה לקחת את הדאטה הזה. אם אני מדבר על פרגמטיקס או דיסקורס, שזה באמת הקשר לעולם החיצון, אז היום לדוגמה, איך פותרות את זה? האדם פותר את זה בידע הכללי שיש לו, אבל המכונה איך פותרת את זה? היום קיימים קרולרים, היום קיים האינטרנט, שאפשר ללכת ולהביא ממנו מידע בזמן אמת וללמד את המכונה. זאת אומרת, כל הדברים הנורא טריוויאליים שאנחנו עושים בראש, כשאנחנו שומעים משפט באמצע שיחה, נעשים, אנחנו צריכים לבנות את אותם מודולים עבור המכונה, והמכונה צריכה להתמודד איתם בצורה שהיא ממש חזקה. אחרת היא לא תחשב לאחרת, המנגנון לא יחשב כמוצלח. עכשיו, איך מטפלים בזה במשך השנים? פעם היו מערכות שהיו רק מערכות של דומיין ספציפיק, מה שאנחנו קוראים. זאת אומרת, אם אני בניתי עכשיו מערכת שהיא לרופאים אולטרסאונד, זה מערכת נורא, בכלל תחום הרפואה הוא תחום שנורא מתפתח בכיוון הזה, רופאים או כאלה שעושים אולטרסאונד וצריכים תוך כדי שהם בודקים, הם מדברים, אז בנית לו מרחב שפה, והמרחב שפה יחסית הוא יותר מצומצם, כי הוא מדבר על כל התחומים שקשורים לאולטרסאונד לדוגמה. בנושאים מסוימים. אבל היום הטרנד הוא NLU. מה זה NLU? Natural Language Understanding. השאיפה שלי שהמערכת תבין אותי ותבין את הכל. לא משנה. סירי רבותיי, אנחנו נדבר על אותם Personal Assistant, אבל סירי זה דוגמה ל-Personal Assistant שהמטרה היא שהיא תבין הכל. היא תבין הכל. אני לא מדבר איתה, למרות שיחסית, אוקיי, אני לא מדבר איתה על הרגשות שלי, אבל היא בהחלט צריכה לדעת תחומים רחבים של עניין כדי להיות לי לעזר ולתת את התפוקה שאני מצפה ממנה. אז למה עיבוד שפה זה דבר חשוב? למה עיבוד שפה בעזרת מחשב? למה אנחנו רוצים לבנות את המכונות האלה? כי אנחנו בעצם רוצים לייצר איזשהו מצב שבו האינטראקציה היא לא רק אינטראקציה שמתאפשרת בזמנים שונים, במצבים שונים, בתנאים שונים. רבותיי, תדעו לכם אחרי 9-11 כמובן התחום הזה קיבל הרבה מאוד כסף. לצערנו מלחמות ואסונות מביאים תקציבים. ואחד הדברים שקרה בפלישות של ארצות הברית לאפגניסטן וכולי, זה שהגיעו חיילים ולא ידעו איך לתקשר עם האוכלוסייה. פשוט לא ידעו איך לתקשר עם האוכלוסייה. אפילו בדברים הבסיסיים של, לא יודעת, אוכל, דברים ממש בסיסיים, או אפילו אינטראקציה יומיומית. לא ידעו לעשות את זה. פיתחו אז, היה בוסט גדול, מכשירים מאוד פשוטים, שבטח לא מתקרבים לאיבוד שפה טבעית, אבל המכשירים האלה הם עשו machine translation משפה לשפה, מפשטו, משפות שהן היו מדוברות שם, שאפשרו לחיילים להתמודד בצורה טובה עם משימות יומיומיות ולתקשר עם אוכלוסייה באפס זמן. זאת אומרת, הם הסתובבו עם מכשירים ידניים כאלה, ובאפס זמן נוצר התרגום מכונה הזה, שהוא לא היה מי יודע מה, אבל הוא אפשר בבת אחת to bridge the gap, אוקיי? אז זה היה מאוד מאוד חשוב. ואני טוענת
שמן משין אינטראקשן, הממשק אדם מכונה הוא חלק מהחיים שלנו כל הזמן, אם זה דרך הטלפון, אם זה דרך המחשב, טאבלטים וכולי וכולי, טלוויזיות חדשות שעושות עכשיו ואנחנו מתקשרים איתם בווי ותנועות וכאלה, ואנחנו בעצם ממציאים מחדש את היחסים בין האדם לבין הטכנולוגיה, אנחנו פשוט ממציאים את זה מחדש, וזה אחד הדברים המרתקים בעיניי. איפה אנחנו משתמשים? איזה טכנולוגיות אנחנו כוללים סביב הנושא הזה שנקרא Natural Language? כשאנחנו מדברים על טקסט, לדוגמה, אנחנו מדברים על לחזור מידע, אוקיי? ש-Google-like applications. אנחנו מדברים על Sentiment Analysis, תחום חדש שפורץ בצורה מאוד מאוד חזקה, בעיקר מסיבות שיווקיות. אני רוצה לקחת בלוגים, אני רוצה לקחת אתרי אינטרנט ופוסטים בפייסבוק וכולי וכולי, ואני רוצה להבין לא את הטקסט, אלא לא רק את התוכן של הטקסט, אלא גם מה רצה הכותב לומר מבחינת סנטימנט, מבחינת הרגשות, מבחינת המסרים, מה שאנחנו קוראים לזה מטה דאטה, לא רק המילים עצמם. אז Sentiment Analysis זה משהו שעכשיו עם גדילת הרשתות החברתיות הוא אחד התחומים החדשים שגודלים מאוד. כמובן, Categorization Segmentation באותו משפט, כשאנחנו רוצים לקחת טקסטים ולשייך אותם לקבוצות מסוימות, או לקבוצה של נושא, או לסגמנטציה של מי כתב וכולי וכולי, יש אלגוריתמים שרצים על הטקסט הזה ויודעים לשייך אותו, אלגוריתמים סטטיסטיים, שכיחויות וכולי, יודעים לשייך אותו לסגמנטציה ולקטגוריזציה הנכונה. כמובן של Q&A, מערכות שאלות ותשובות אוטומטיות, Machine Translation, אחד עוד פעם התחומים שלקח לו זמן רב להתפתח ועכשיו הולך וגובל, ובייחוד לאור העובדה שגוגל שמו את זה כאחת מהמטרות שלהם לעשות Machine Translation, היום יש להם Google Translate, עוד פעם הוא הולך ומשתפר, הוא התחיל, לא היה משהו, אבל עכשיו הוא הולך ומשתפר, אבל עכשיו השאיפה היא ללכת צעד אחד קדימה ל-Machine Translation, זאת אומרת, אני לא רק מתרגם, אני רוצה להיות במצב שאני יכול לתרגם ממש עד רמה של שיחה ולא רק ברמה של מילה, ברמה של קונטקסט. כי אתם יודעים שלפעמים אנחנו עושים גוגל טרנסלט ואנחנו רואים שאין שום קשר בין המילה שהוא תרגם לבין מה שאנחנו התכוונו, כי אנחנו התכוונו לזה בקונטקסט מסוים וכולי. כשאנחנו מדברים על ספיץ', אז אנחנו מדברים על טכנולוגיות קצת אחרות. טכנולוגיה ראשונה שנקראת ASR, Automatic Speech Recognition, זיהוי דיבור. אני רוצה להבין עוד פעם במרכאות, כי אני לא באמת מבין, אני רוצה להבין את התוכן. אם למשל בבנק הפועלים יש מערכת שנקראת מדברים פועלים, מערכת שאני הייתי שותפה בתכנון שלה, הלקוח נכנס ואומרים לו מה ברצונך לעשות, או מה תרצה לפעול, מה תרצה לעשות היום, והוא אומר, אני רוצה להזמין פנקס צ'קים. פעם הוא היה צריך ללכת לתפריט ולרדת לעוד תפריט ועובר ושב וזה וזה, בסוף למטה היה פנקס צ'קים. היום הוא יכול להגיד את זה בהתחלה ולחסוך לעצמו הרבה מאוד זמן. זה יישומים קטנים, אבל אלה יישומים שחוסכים הרבה מאוד כסף, אוקיי? Keyword spotting זה טכנולוגיה שהתחילה דווקא מהאספקט הביטחוני, הרבה חברות, שלא לומר ארגונים כאלה ואחרים, שהשתמשו במילות מפתח, חיפוש מילות מפתח. אני מאזין לשיחה, המכונה מאזינה לשיחות, הרבה שיחות, הרבה צ'אנלים, ועולות על מילים מסוימות ששמתי אותם בליסט, כאלה מילים של טארגט שאני רוצה לאתר אותם, אני רוצה לאתר אותם, ואני רוצה מיד להרים דגל ולהגיד, תתכוונו על השיחה הזאת, זו שיחה שאנחנו צריכים להאזין לה ולהקשיב לה. עוד משהו שצמח באמת גם מהתחום הצבאי והתפתח היום, אנחנו נראה על זה סרטון, הוא כל הנושא של speaker verification. אני רוצה זיהוי ביומטרי. הידעתם שכולכם הוא זיהוי ביומטרי בדיוק כמו אצבע, כמו טביעת אצבע, כמו טביעת רשתית העין וכמו טביעת פנים. גם הקול שלכם הוא חד חד ערכי, והיום למשל אם תתקשרו לבנק לאומי, ותנסו להזדהות, אתם תצטרכו להזדהות בקולכם, אתם תתבקשו ליצור חתימה קולית בקולכם, וזה מהווה לפי תקנות בנק ישראל הזדהות שהיא חד חד ערכית ומאפשרת לכם לבצע פעולות. הידעתם? טקסט טו ספיץ', כמובן, המכונה מדברת אלינו, קיימים היום מנועים בעברית, הם הולכים ומתפתחים, בעולם זה כבר רץ בצורה, בייקוד, אני שם שמתי כאן את המילה אבטרים,
יש הרבה מאוד אבטרים שמשתמשים בהם לשירות לקוחות, לצ'אט באינטרנט וכולי וכולי, שמשתמשים בטכנולוגיה של text to speech, כמובן speech analytics, שזה כל הנושא של Verint ו-Nice, עם אנליזה מאוד מאוד אינטנסיבית של כל השיחות לדוגמה שנדגמות במוקד שירות לקוחות, בלילה מריצים עליהם ספיץ אנליזה, אפשר לגלות בעזרתם מגמות שיווקיות, אפשר לגלות בעזרתם בעיות שהלקוח מעלה, עמידה בנהלים וכולי וכולי. העולם הזה, emotion detection, הרבה מאוד, זה עניין תרבותי, אבל emotion detection עוד פעם, משהו שהולך, אני רוצה לראות מתי הלקוח שלי נסער, מתי הלקוח, זה אלמנטים אקוסטיים שאנחנו יודעים לזהות אותם, כמובן שהם תרבותיים, ואנחנו כבר יודעים על פערים בין מדינות שבהם מנוע שנבנה בישראל, לא מתאים למשל למדינה אחרת, אוקיי? אנחנו יודעים, זה הבדלי תרבויות, איך שמתרכזים פה, זה לא איך שמתרכזים שם, אוקיי? אני ככה ממשיכה, אז כשאנחנו מדברים על שימושים של NLP, אנחנו מדברים כמובן על אבטר ורובוטים, אנחנו מדברים על מן משין, על קול סנטרים, מה שציינתי, כל השימוש בטכנולוגיות של זיהוי דיבור, זיהוי דובר וכולי, speech analytics, defense and fraud detection, אני רוצה למצוא מתחזים בכל, גם מבחינה ביטחונית, גם מבחינה פיננסית. Writing ו-detection, מי שיש לו גם באנדרואיד, גם באייפון, אפליקציות חינמיות של dictation, אני מכתיב SMS'ים, אני מכתיב הודעות, אני מקבל הודעות, כמובן שמשחקים, גוגל הכניסה לנו את ה-voice search, שימוש בעזרת הכל כדי לחפש באינטרנט, security accessibility, commercial segmentation, data search כמובן, machine translation וכולי. באמת התחום הזה, אני יכולה להגיד, אני למעלה מ-20 שנה בתחום, זה לא התחיל ככה, היום יש לנו את העדנה שלא הייתה לנו אחרי הרבה מאוד שנים של מחקר, הטכנולוגיות האלה היו במעבדות, ובאמת רק בזמן האחרון, והרבה תודות להתפתחות הסלולר והסמארטפונים בעיקר, יצא מהמעבדות החוצה לתוך היישומים בתעשייה. אוקיי, meet the girls, personal assistance. אני לא יודעת להגיד לא לצערי ולא שמחתי, עובדתית, כל הפרסונל אסיסטנט הם נשים. אז meet the girls. סירי לא בהכרח הייתה הראשונה, אבל היא הייתה זו שעשתה את החדירה לשוק והביאה את פריצת הדרך למודעות של הלקוחות, אוקיי? היו... יש כנראה גבול למה שהשרשרת שלי יכולה להכיל. אתם שומעים? אוקיי. הסירי הייתה הראשונה, סליחה, לא הייתה הראשונה, אבל הייתה הראשונה במודעות של המשתמש הפשוט אני אקרא לו, אוקיי? ה-end user, אוקיי? ובאמת עשתה את הוואו, ואם פעם שהיו שואלים אותי מה את עושה, והייתי מתחילה לשבור את השיניים, NLP, זה היום אני אומרת סירי, ובזה נגמר העניין. וכולם יודעים מה אני עושה, וזה לא חשוב אם זה לא ממש מדויק, אבל לפחות מבינים את התחום, וזה אומר שזה נהיה common knowledge. אתם יודעים שאבי, לדוגמה, היא פרסונל אסיסטנט שנקנתה על ידי אמזון בינואר ב-$26 מיליון, כדי לשמש אותם בתוך הקינדל, כן? כולם יודעים מה זה קינדל, הקורא ספרים, אז נקנתה לפני מספר חודשים, 26 מיליון. מיידה הייתה אחת הוותיקות, פרסונל אסיסטנט, איטלקיה, מאוד חביבה. נינה, סיגי הישראלית, מי שלא מכיר שיכנס לאינטרנט, תחפש סיגי ומאוד יצחק, לא יכולתי להביא את הסרט היום. נינה היא בעצם הפרסונל אסיסטנט שנבנתה על ידי נואנס, נואנס היא החברה הגדולה ביותר בעולם בתחום הספיץ', ומה שיפה בנינה, אנחנו תכף נראה איך היא עובדת, אבל מה שיפה בנינה, שבעצם חברות לקחו, ועשו פרסונליזציה לנינה, והנה למשל זאת אינס, שהיא האבטר או הפרסונל אסיסטנט של נספרסו, ואנחנו מקבלים דמויות, אנחנו פתאום כבר לא מדבר, זה לא מכונה, יש לה שם, יש לה צורה, היא מופיעה באותה צורה,
משהו הרבה יותר רחב. מי שמכיר את ג'ולי מאמטראק, ג'ולי מאמטראק, נעשו עליה הרבה מאוד מערכונים בסאטרדי נייט לייב, מי שמכיר, יש הרבה מאוד מערכונים על ג'ולי מאמטראק, זה אבטר שעובד כבר למעלה מ-10 שנים, בין 10 ל-15 שנה, והפכה להיות ממש פיגורה, יש לה פייסבוק, יש לה הכל, ממש בונים מערכת יחסים. לא. אני אציג לכם סרטון של נינה עכשיו. ומה שיפה, שנינה הפכה להיות בעצם לא רק הפרסונל אסיסטנט, אלא אימצו אותה להיות גם ברמת ה-IVR, שזה אומר המענה הקולי של אותה חברה, גם ברמת הווב, בצ'אט וכל השירותים שניתנים באינטרנט, וגם ברמת המובייל. זאת אומרת, ראייה הוליסטית, היא משלבת בתוכה, תשימו לב לסרט, גם voice biometric, היא אומרת את הקוד שלה, את המשפט מפתח שלה, אנחנו נדבר על זה, גם speech recognition, גם text to speech וגם NLU, היא ממש מבינה שפה סמנטית. לאפליקיישן כמו הזדהות, כמו נביגיישן בתוך תפריטים, שירות לקוחות. בואו נראה. Star Global, my voice is my password. Hi, Andrea. I can check you in now, okay? Shall I put you on the upgrade list? Yes. Your boarding pass is now available through your reservations page. Say a command. Call Sphere Bank. This is Nina from Sphere Bank. I see you're calling from a phone in your profile. Please say your security phrase. At Sphere Bank, my voice is my password. Thank you. Please tell me how I can help you. Yes, I wanted to let you know I'm traveling to Europe today. Okay, travel notification. Hello? This is Nina at Star Global Airlines. I wanted to let you know that you've been upgraded to first class for your 5:35 p.m. flight to Paris. מה ראינו כאן? בוא נדבר על מה שראינו. שמתם לב שהיא אומרת, my voice is my password, אוקיי? זה זיהוי ביומטרי. לסבר את אוזניכם, החברה שאותה קנתניון, זה חברה ישראלית בשם פרסה, שנקנתה לפני כשנתיים עם הטכנולוגיה של Voice Biometrics, והיא בעצם, זה הטכנולוגיה שהם משתמשים לזיהוי, יפה, ואם עוד פעם אתם לקוחות של בנק הפועלים או גם בנק לאומי, בנק הפועלים אומרים, אני רוצה להזדהות באמצעות קולי. זאת אומרת, אני לא מדברת פה על משהו שהוא דמיוני או פיוטריסטי, זה ממש קורה ברגעים אלה. אנחנו רואים איך היא השתמשה בטכנולוגיות השונות, ואנחנו חייבים לדבר על זה, האפליקציה הזאת היא לגמרי מולטי-מודליטי, אנחנו נדבר על זה, היא משתמשת גם בהקשות, גם בדיבור, גם בטאץ', גם בביומטריה, הכל ביחד, וזה מה שנותן באמת את הראייה ההוליסטית. ולכן, כשאני מדברת על user interface, אני אומרת שאנחנו צריכים להסתכל על זה כ-Customer Experience Design. יש לנו משמעות לא רק כממשק למשתמש, אלא באמת לעשות אותו כממשק חוויית לקוח. ובואו נראה על מה אנחנו מדברים. אתם מכירים את המשפחה הזאת? גוי, ווי, מוי. אוקיי, גוי? Graphical User Interface, הראשון וכמובן קיים, אבל הבסיס. ווי, Voice User Interface, ראינו דוגמה אחת. ראינו דוגמה לכך, ומוי, מולטימודליטי יוזר אינטרפייס, שבעצם חברים אנחנו נמצאים כאן, אנחנו היום נמצאים כאן, אנחנו לא רק משתמשים באינטרפייס שהוא גרפי, אנחנו לא רק מדברים, אלא אנחנו גם משתמשים במולטימודליות. מה זה אומר מולטימודליות? זה אומר
בעצם חילקתי את זה כאן לשלושה, traditional, advanced and creative, אבל זה אומר שאנחנו לא רק משתמשים, כשאני מדברת על, על זה לא רק לטלפון, זה גם לטלוויזיה וזה גם ל, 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 למחשב ולטאבלט וכולי, זה לא רק להשתמש באכבר ובדיספליי ובקשות, אלא אנחנו מדברים גם על טאץ', אנחנו מדברים על face recognition, אנחנו מדברים על tilting ושייקינג של המכשיר, אנחנו מדברים על, על gesture recognition, אני מדבר ואני עושה תנועות ואני רוצה שהמחשב או המובייל שלי יבין את התנועות, eye tracking, אחד הדברים, בדיוק אתמול הייתה כתבה על, על זה בחדשות, כדי שברכב לשמור על הבטיחות, אז אנחנו משתמשים ב-eye tracking, ואתמול הייתה, אתמול הייתה תחרות, אני מנסה להיזכר מה הייתם, זה לא גוגל, זה היה בעצם רצו לעשות, בגלל שגוגל יצאו עם המשקפיים, אז אפל עשה תחרות שבה הם פיתחו מערכת שבה האפליקציה פועלת כל עוד מסתכלים עליה. ברגע שמזיזים את המבט היא מפסיקה לפעול, הוא עושה את ירוץ כל עוד אני מסתכל עליה. זה מזהה את תזוזת הישונים שלי ולפי זה מפסיק לפעול. והייתה תחרות כזאת. אז כשאנחנו מדברים על, על למשל כל הנושא של eye tracking, זה משהו שהוא חדש, הוא עוד לא ממש יצא ממשק שנמצא בכל מקום, אבל זה משהו מעניין, המשקפיים של גוגל, כל הדברים האלה, זה אומר אני רוצה לעשות את זה יותר פרסונלי, יותר קשור למשתמש עצמו, פחות, יותר אינדיבידואליסטי. יש לזה השלכות, אתמול דיברו על זה בכתבה, האם למשל זה שאני הולך עם המשקפיים ומצלם, אין עם זה בעייתיות חוקית, יש כאן שאלות, אבל בהחלט כל הממשק שהיה פעם כל כך פשוט נהיה היום מאוד מורכב. ומה המשמעות של המורכבות הזאת? המשמעות של המורכבות יש לה, וזה אנחנו כמהנדסים, ופה אני חוזרת לתחילת ההרצאה שלי, בתחילת ההרצאה אמרתי לכם, אנחנו צריכים להסתכל על התמונה הגדולה, המחויבות שלנו היא להסתכל על כל אחד והמרכיבים בטרם התחלנו. זאת אומרת שאם אני הולך עכשיו לשלב כמה טכנולוגיות במולטי מודליטי, אני צריך לקחת את זה בחשבון באינפרסטרקצ'ר, אני צריך לדעת שהמנועים האלה צריכים לדבר עם אחד עם השני ויש אינטגרציה ביניהם. אני צריך לדעת שאם אני למשל רוצה משהו שנמצא באונליין, זאת אומרת למשל אני, המנוע לא נמצא בתוך הטלפון לדוגמה, בתוך עכשיו, אלא הוא נמצא בענן, אז אני צריך להיות באונליין כל הזמן, יש לזה משמעות חישובית מבחינת היכולות החישוביות וכולי וכולי, מבחינת החומרה. האם אני עושה דברים שהם סטנדרטיים? שאלת הסטנדרטיזציה היא שאלה מאוד גדולה, אם אני מפתח משהו סטנדרטי או שאני מפתח את שלי ואז כבר כל אחד מפתח לו משהו אחר. כל הדברים האלה הם השאלות שבאות בחשבון בהתחלה, בתכנון. אחר כך באות כל השאלות של יוזר אינטרפייס ויוזר אקספיריינס וכלים שאני משתמש בהם, אבל בהחלט, בהחלט אנחנו חייבים להסתכל על זה כבר מההתחלה ולדעת למה זה ישמש ואיך האנשים ישתמשו בזה כשהם יגיעו לשימוש האמיתי בשטח. זה שקף אחרון, לפני אחרון. כשאנחנו מדברים, והמסר שלי אליכם היום, אני לא יודעת אם יושבים פה רק מהנדסים או יש פה גם מפקולטות אחרות, אבל המסר שלי בראייה ההוליסטית הזאת, כשאנחנו מדברים על ממשק למשתמש, זה שאנחנו צריכים להתחיל בהתחלה, כשמגיעים האנשים עם הרעיון ואומרים, אני רוצה כזה וכזה מוצר, אנשי השיווק, אותם אלה שחולמים ואומרים, אני רוצה כזה, מוצר כזה וכזה, קודם כל אני צריך, זאת אומרת, להבין מהם מה הדרישות ואיך אני יכול, ואיך בכלל ניתן ליישם משהו כזה. אחר כך אנחנו מדברים באמת על הנושא של הדיזיין, של הגוי, הווי, המולטי מודל. אנחנו רוצים גם לתכנן משהו שהוא היום אנחנו לא מסתפקים רק במשהו שעושה עיבוד, אנחנו רוצים שיהיו לו יכולות למידה, וזה גם אספקט שאתם מעורבים בו. כמובן המנוע עצמו, התכנון שלו, התשתית שלו, התהליכים, כל הנושא, אם אנחנו מדברים על מוצר אז יש לו מסביבו, מקיף אותו, כל הנושא של התהליכים התעשייתיים סביב היצירה של אותו מוצר
וכמובן לזכור תמיד לאיזה אינדסטרי זה נועד, האם אנחנו מדברים על המובייל או על תעשיית המכוניות, האם זה נגישות של של מאותגרים, האם אני מדבר על תחום הרפואי או על רובוטיקה, כל הדברים האלה צריכים להילקח בחשבון. אם תשימו לב, זה מכסה בהרבה מובנים את המגמות שיש כאן במכון הטכנולוגי, בראייה של באמת קצה לקצה. המסר שלי והחזון האישי שלי הוא זה. יש לכם אחריות מאוד גדולה להוביל אותנו לשינויים הבאים שאנחנו הנחלנו לכם. אנחנו הנחלנו לכם איזה שהם שינויים, ואתם עכשיו כמו במרות שליחים לוקחים את הבטון מאיתנו וממשיכים הלאה. הראייה שלי היא אומרת, זה מושג שלמדתי לפני 3 שבועות שנקרא פרה-אקדמיק, אומר שאנחנו לוקחים את הפרקטיקה עם התיאוריה, את האקדמיה ואת התעשייה ביחד ומחברים אותם. חשוב מאוד שאתם, כשאתם חוקרים או בונים, אתם תדעו גם מה עושים עם זה אחר כך בתעשייה, ואיך מביאים מוצר מההתחלה ועד הסוף למקום הכי אולטימטיבי שלו. מבחינתי, אנחנו חייבים להסתכל על כל התמונה הגדולה גם בהתחלה, או לפחות לנסות כמה שיותר להסתכל על התמונה. והמסר שלי הוא באמת שאנחנו צריכים להיות בשילוב וסינרגיה בפקולטות השונות כדי לייצר את המוצר, הפלטפורמה, הטכנולוגיה האולטימטיבית. תודה רבה.